טוב, אלה, אני רק אציג אותם. שלום. היי. אתם דוברים טוטל. אני שמח לראות אותך. שלום. שלום. כיף שבאתם. כן, ממש כיף. שלום, שלום. שלום. עכשיו רק תסבירו לנו מי אתם ומה בעצם אתם יודעים לעשות. אנחנו בורדל דוטל. כן. אנחנו קבוצה של אומן תיאטרון חוב וקרקס. אנחנו עושים הרבה קברט קרקס מיוחדים. תנקי אותה בינתיים. כן, פה, פספסת פה איזה נקודה, רגע, שנייה פה. זה הטרדה מינית. כן, תמשיך. אז אנחנו עושים ערבים מדהימים ומיוחדים בתל אביב. כן. עושים מעלים מופעים מושקעים על פי נושאים. קברטים וקרקסים. קברטים, קרקסים. ומתי ההופעה הבאה שלכם? חודש הבא. אנחנו מעלים יומיים בברבי תל אביב, ב9 וב10 בדצמבר. 6 דקות ו40 שניות? בדיוק. כן. הקונספט הזה לקחו לנו אותו. ומה אתם עושים שם בדיוק בהופעה הזאת? ככה, הקונספט הבא שלנו, כמו שהוא אמר, כל ערב אנחנו בוחרים קונספט אחר. הקונספט הבא של ההופעה זה השטיח האדום. כל ערב מורכב מ3 חלקים בעצם, יש קבלת פנים שבה הקהל, אתם, הכוכבים, נכנסים דרך השטיח האדום, מעריצים, פפראצי, all the works. מינגלינג בר מסיבה, ואז יש מופע של קברט קרקס עם מופעים בינלאומיים, הדברים שלא נראו כמותם בארץ. 50 דקות, מופע מצוין, ואחריו עם כל האנרגיה הזאת אנחנו פשוט ממשיכים למסיבה עד אור הבוקר. אז זה בברבי בחודש הבא? בברבי, ב9 וב10. ומה נראה עכשיו? עכשיו כן. אנחנו נראה את החברים הטובים שלנו, נועה ומרסלה, שבאו מחול. במקום להגר לחול, הם הגרו מחול לפה בשביל להופיע. בבקשה. אז יאללה, בואו נראה אותם. וואלה. כן.